נשבע לכם, אני מצלם את זה, כי חסר לי כאן, אני צריך צפיות, אני חדש ביוטיוב, אנחנו עושים פרודיה לאפס, זה, אתם לא מכירים אותו, אסור שמות, זה לא יהיה כל הסרטונים מעכשיו, אנחנו במנהרה, יש פה פג'ט, אנחנו במנהרה, אתם צריכים לשחק עם הטלפון שלכם ככה כדי לראות מה אני עושה בכלל. אני עושה לך חיקוי פלברה. לא מכיר! רטטה! לא מכיר! פיקאצ'ו! פיקאצ'ו! אני הטעתי אותו, ואתם לא יודעים, זה לא הולך להיות כל סרטון ככה. עכשיו אנחנו צריכים להיות רציניים לשנייה. יופי, עכשיו תמשיך. גברת אותה קצת! לא להחליף פה, בוא להחליף מקום. אני מציע לא לראות את זה עם אותיות. למה יהיה לכם בעיה באוזניים? את זה אני בחיים לא יכול לעשות כתוביות. למה הם עושה של... טוב, עד שתדעו, שלושתנו מכוערים ואני החתיך. מה קורה, טוב? איך עולה? זה לאנשים איתכם. אבא שלך רצה בן נתחן, בסוף לא. בן נתחן, בסוף יצא לו בן נתחן. הוא הפסיד בגלל שהוא בעצם בעצמו מתחן. זה מצחיק. סבתא שלי, אין לך מושג, סבתא שלי אמריטוס. אתה יודע מה זה אומר? זה פרופסור בפנסיה! אז החצים שלך מגיעים כל המשפחה. זה המפחיד שלך. למה אתה בועד? סבתא שלי רובון. אתה יודע, יש לי כאן שייקי קמרה. מולי! מה קורה, שי? ממי? אין את השם שלי האמת יש לי כאן, אני צריך להדביק כאן איזה מסכה שלי. חיים שלי דם. כן! חיים שלי ממי. אופה, אני יכול לראות את זה גם מכאן. אומייגאד. פינוקיו! תשקר לי פינוקיו! מי זה פינוקיו? מה קורה הילד? אתם רואים את זה? זה פלשלייט בתוך פלשלייט. פינוקיו, שקר לי! יש שם איזה מישהו בסולם. הפלשלייט שלי הכי טוב, אתם לא רואים לי את כל הפרצוף כאן. תמונת מחזור! תמונת מחזור! בואו אני לא שומע תמונת מחזור פנורמית! סתמו את הפה שלך, מפגרים! הוא לא יודע לדבר באמת כמו שצריך, זה לא איזה אנשים חסרת מעל גיל 3. לא! אבל הם תקועים שם בסולם. יש פה פג'ט! אתם רואים? הנה סף, אתה יכול... רגע, לא, יש עוד קערה! כאילו, יש עוד מערה, כאילו. תגיד, אתה מעוניין במנהרות? אז מה אתה נכנס לי לחור? הוא נכנס לי לחור! רק שנייה, אתם רואים כאן, אנחנו עוברים במערת הלא חריטות. התחת שלי כאן הורסת אותך. תשקר לי, תם, תשקר לי. אני לא לובש מכנסיים. קזוש! זה ילד מידה 49! וחצי! וואי, אני רואה כאן מזרקות. תבקש מימונו לשקר. מזרקות! מהבבים! בשתי שניות! אתם לא רואים מה אתם לא... קרבי הברך! הברך! איה! סמך! היי אורות! דרכתי על משהו. הנה סולם. יאללה מיכאל תזרוק! אני מתנצל לכל מי שמסתכל על זה ואין לו מושג מה קורה פה. אני כאן עם שכנים אל תיגע לי בבטן! סדרן! אין לי מושג מי להסתכל על זה! תוסיפו לי לייקים! בסאבסקרייב! בוא נחליף מקום! דפקו לי בסאבסקרייב! דפקו לי בלייק! אל תעשו דגל! למה דגל לא נחמד! אני יש פה פג' התחת שלי לצבעת מהטפלון! טוב אתה יוצא! אתה יוצא! באת לי בראש עם הבצמק! אני לא יכול להתגלגל! הופה, התגלגלתי! מה? מפה יוצאים? פקר! מה עובר פה? תסתכלו, זה כאן איך שזה נראה מבפנים שזה שבור באימו שלי, באימו שלי. הילד הולך לשם, יא אידיוט! זה מה שאני עשיתי קודם, עם הרגליים האלה. הופה! עשית את זה? תן לי את זה! אומייגאד! זה לא הדרך המקורית. הלך היד, הלך היד! אוקיי, עכשיו יהיה לכם קטע שאתם לא מבינים איך צילמתי את זה, אבל אני אגיד לכם בסוד בשושו, צילמתי את זה ככה. זה הדפוק הזה! אני לא אחרון בגלל שאני רוצה לראות איך זה קורה. רגע, מה אתה תופס בכלל שאתה יורד ככה? טומטמים. רק שנייה, תעשו לי גם! אני צריך סופים! אני צריך סופים!
אני לא יכול! תעלה לי, תתן לי לעלות לך על הכתפיים! מיכי! מה אתם עושים? רק שנייה, תעשה את הרגע, אני מפחד. תעשה לי שלום רגע נראה. שלום נראה. תודה רבה. אתם רואים כאן? זה מה שאנחנו עושים לכדור הארץ! כדור הארץ! בוא נחליף מקום! לא נחליף! זה לא סרט! זה חיים אמיתיים! זאת לא מזוהה! בשב"כ! אתם שומעים אותי אחרי שירקתי לכם על הרמקול? תעבור כבר! אתם צריכים... נפלתי! מה אתה צוחק? זוז! פגר! אני אעשה לך פיל! אומייגאד, זה הדבר הכי טוב בחיים שלי! תעבור כבר! נו! שיט, אני נופל! היי! היא הזאתי שאומרת לנו לעשות דברים הגיוניים! לא, פשוט תעלו. מה? תעלו. אני עושה עכשיו ההפך, אני מצלם ללמעלה! אני לא חושב שזה רע איתו. היי! I'm going! רגע, שתקוע! רגע! נכנס לספר משהו! קודם אני הולך ואז אתה, טוב? אמרו יונס ונדבר. בסדר. רגע. זה הזאב. It is not natural habitat, his natural habitat is air conditioner. הנה התחת שלו, הסקסי הזה. והנה! עוד פעם, האלה שחושבות שאנחנו מפגרים. אתה יודע כמה סאבסקרייברים זה יביא לי? יומני הגבתי. עכשיו! הבן אדם שנופל וקם, נופל וקם. כמו הסופרמן. בואי נחליף מקומות. שוב פעם. אין לכם מושג מה זה חיים. מי הולך? אני עולה, אבל עדיין יש כאן זאב. אתם מכירים את הילד שצעק זאב זאב? זה בגלל שזה השם של אח שלו. אורה, זה לא עובד לי! שקט! ירדתי! זה רונית הקומונרית! אפילו! החיינה שלי! אוקיי! זה... רגע! זה איך שהיינו אמורים להגיע לפה, וכאן אתם זוכרים את אלה? יופי, הנה, חכה שני. לא. אני לא אלים כל כך שאני עולה לטיול ועולם שיש לי רוצחים. אני נשאר פה. תאכל ארוחת צהריים מתוך המערה. אני לא יכול! כי אין לי פה אוכל. יש לי מנגו לארוחת צהריים. אני לא אוהב מנגוים. מה, אתה מצלם אותי? הופה! רואים אבן זה בגלל שאני לא יכול לצלם ככה. חכו, הנה השמש. רק של הפרחה. לא יכולתי. תזהר על האצבעות, טוב? הנה. מה אתם עושים פה? רק הנה. רונית. חכי לי. וואי, כמה קל החולצה שלי. החולצה שלי הדבר הכי יפה בעולם. נצח! איפה השמנים האלה? לא תודה. נצח! איפה השמנים האלה? נצח! מה אתם עושים עוד פעם בלעדיי? מה אתם שמנים?